אחרי שנים של הכנות ועשרות מיליוני שקלים של השקעה, מצלמות המהירות החדשות יחלו לפעול ביום ראשון. הוויכוח עד כמה הפרויקט נועד להגביר את הבטיחות בדרכים או סתם להשאיר את קופת המדינה כבר מאחורינו, מה שברור הוא שאלפי נהגים נורמטיביים יקבלו דוחות. מי שיוכל לעזור להם הוא הטלפון. עידו סולומון מדווח. אנחנו נוסעים, אנחנו עוד מעט נקבל התראה למכמונת מהירות ואנחנו צריכים לוודא שאנחנו לא עולים על המהירות המותרת. בקרוב יתחילו לפעול מצלמות המהירות החדשות בכבישי ישראל. ברגע שתחרגו מהמהירות המותרת, תסתכנו בכנס אוטומטי ואפילו שלילת רישיון. במשרד האוצר העריכו שהמצלמות יכניסו מאות מיליוני שקלים בשנה. ואם אתם לא רוצים להיות בין אלה שיעשירו את הקופה, כדאי לא רק לנסוע בזהירות כמובן, אלא גם להצטייד בכמה אמצעים פשוטים שיכולים להקל עליכם. אנחנו מיד שנעבור ליד מכמונת, אנחנו נקבל התראה כזאת, באופן עקרוני המערכת מטריעה פעמיים, פעם אחת במרחק של 800 מטר לפני שמגיעים למכמונת בעצם בשביל להזהיר את הנהג שיוריד מהירות. מצלמת מהירות קבועה בעוד 800 מטרים. ופעם השנייה ממש בסמוך לנקודה, הוא יקבל התראה נוספת והוא גם יראה אייקון על המפה שמראה לו בדיוק איפה מכמונת נמצאת. הפתרון הראשון זמין כבר עכשיו לכל מי שאוחז טלפון חכם ומקבל שירות מאחת המפעילות הישראליות. חברת טלמאפ המספקת שירותי ניווט, חברה לספקי מידע שאוספים את מיקומי מכמונות המהירות ומערבי המשטרה ומעבירה אותם לנהג בזמן אמת. דבר נוסף הוא בעצם אפשרות שיש לנו פה בשירות, והיא בעצם לאפשר לנהג לדווח על מערב משטרתי אם הוא רואה בדרך ובמקרה ספק המידע עדיין לא הזין את המידע הזה. אזהרה, מצלמת מהירות. אם אין ברשותכם טלפון חכם, גם יצרני ה-GPS מיהרו לעדכן את התוכנות בנקודות הציון של המצלמות החדשות, וגם שם תוכלו לקבל התראות מבעוד מועד. כיום תוכנות אייגו, על שלל הגרסאות שלה, מאפשרות ללקוח לרכוש חבילת מצלמות, חבילה כוללת מעל 540 נקודות התראה, שכוללות את כל סוגי ההתראות, המצלמות, המערבים. ואם גם אתם משתמשים בתוכנת הניווט החינמית ווייז, תשמחו לדעת שרוב מצלמות המהירות החדשות כבר הותקנו על ידי משתמשי האפליקציה. היישומים הללו אגב, למי שחושש, אינם בגדר עבירה על החוק או שימוש לא חוקי במידע. כך שכל מה שנותר הוא להפעיל אחד מהם ולסוע בזהירות. מיום ראשון. ממש עכשיו מפגינים